שלום, חזרנו עם נושא המצלמות בבית המשפט. הנושא אגב נבחן בוועדה בראשות שופטת בית המשפט העליון, הנשיאה המיועדת שופטת דורית בייניש, שבחנה את כל האפשרויות לגבי מה מותר לצלם, מה רצוי לצלם, מה ניתן לצלם, ונדמה לי אם אפשר להגדיר במשפט אחד את המסקנה או את התוצר של הוועדה הזאת, ש... במקום שיש בו עדים, במקום שיש בעלי עדים, נאשמים, במקום שכבוד האדם יכול להיפגע, במקום שההליך המשפטי יכול להיות מזוהם על ידי התערבות המצלמה, שם המצלמה לא תיכנס. בואו נתחיל בהליכי בגץ, במקומות שהם העניינים הם ציבוריים, הנושאים הם חוקתיים, קונסטיטוציוניים, אין בו בעלי עדים, יש בו שאלות עקרוניות, ואז באמת גוברים הערכים האחרים שבהם... אפשר יהיה לצלם. דוקטור אלמוג, לסייג הזה את מוכנה לקבל אותו? אני לא יודעת, אני לא חושבת שאם דיברו קודם על שורה של השלכות שיכולה להיות לנוכחות המצלמה על מי שנוכחים באולם, כולל השופטות והשופטים, אני בכלל לא בטוחה, למעשה אני בטוחה ששופטי בגץ לא חסינים בפני ההשפעות האלה. אין להם חסינות יותר מאשר לשופטים בערכאות יותר נמוכות. אם אנחנו גם מדברים על העניין שיש לציבור וכדומה בצילומים כאלה, אני בכלל לא בטוחה שלציבור יהיה את העניין. אז הציבור יצביע בידיים ויכבה את הכפתור, והחברה שתקבל את הזכות על הפקת השידורים האלה תבחר את המשפטים. בסדר, אבל אם אומרים שההנמקה היא לספק איזשהו רעב או צורך של הציבור, יש לי ספק גדול אם מה שהציבור רוצה זה את הבגץ. אם אנחנו מדברים כאן בשם הציבור, אז הציבור רוצה את משפטי הרצח, את אותם משפטים שבהם יש עדים, את הדברים שבעצם דוח הוועדה אומר שלא צריך לתת לו. אני, כמובן, אני, כמו שאמרתי קודם, העמדה שלי היא עמדה של איסור הרבה יותר רחב, ואני לא רואה סיבה מיוחדת להתיר דווקא את השידורים בבגץ, או את הצילומים בבגץ. אני רוצה להעיר שתי הערות. א', אני רוצה להעיר שאני, כמוני כדוקטור אלמוג, אני מתנגד למין משפט שיערך ב... מקטעים, לא בזמן ולא במקום, כי אני סבור שלמשפט יש גם ערך טקסי. נכון. זאת אומרת, הטקס הוא חלק מהעניין, חלק חשוב מהעניין. דבר שני, וזה הערה לחברתי עורכת הדין שאמרה שהיא חוששת למשל בפגיעה בסודות מסחרי וכדומה. יש לנו רשימה של עילות שמאפשרות לבית משפט לסגור דלתיים. בין היתר מופיע ברשימת העילות האלה, הדיון הפומבי עלול להרתיע עד מלהעיד עדות חופשית, למשל. או לשם הגנה על סוד מסחרי. ייתכן שלעניין הצילום... או בעבירות מין כמובן. או בעבירות מין. לעניין הצילום ייתכן שצריך להוסיף... דברים נוספים, למשל... לא, אבל זה בוודאי, כי מה שבמילא בדלתיים סגורות, אז במילא גם לא יצולם. אז אני אומר שחלק... אני חושב שהיא התכוונה לדברים... למשהו הרבה יותר רחב, אבל דווקא לסוד מסחרי. אבל אני אומר, רגע, רק אם מותר לי להוסיף... כן, בבקשה. ברור שלעניין הצילום צריך להוסיף אולי עילות נוספות. סגירת דלתיים... קיצוני, כי בכלל אנחנו כאילו מוותרים על הפומביות. עכשיו, ייתכנו מצבי ביניים, שיש פומביות במובן זה שלא סוגרים את הדלתיים, אבל אין פומביות רחבת היקף כמו אם משדרים את הדיון. אז למשל, יכול להיות שצריך להכניס... זה לא הבנתי, יכול לשיטתך להיות מצב של פומביות דיון, אבל לא פומביות לצורך צילום? כן, זאת אומרת, אני גם לשיטתי... מה אתה עושה את ההבחנה הזאת? אז למשל, נניח, יש לנו, הרי הבעיה, אחת הבעיות שעולות כאן, זה האיזון הנכון בין ההגנה לפרטיות, לשם הטוב של האדם, עדים, נשמים וכדומה, ובין זכות הציבור לדעת. אז ייתכן שאנחנו צריכים להכניס איזה נוסחת איזון מסוימת. מקרים מסוימים, בית המשפט... הרי גם אני לא מציע שזה יהיה ללא סייג.
כל ההבדל בין גישתי לגישת חברותיי הוא שנקודת המוצא שלי היא בעד, אלא אני אומר שצריכים להיות סייגי. אז הנה אני אציע לך נוסחת איזון, ועורך דין בשי, תתייחסי גם את לנוסחת האיזון הזאת, כי היא גם קשובה אלייך. אולי נוסחת האיזון יש במשפטים אזרחיים ופליליים, הסכמת הצדדים תהיה התנאי להכנסת מצלמה. מה דעתך? אני לא חושבת שזה דווקא מה שצריך להכריע את הכף, אם כן או לא יהיה צילום. זאת אומרת, צריך לחפש, אם בכלל מחפשים איזושהי נוסחה של איזון, שאני לא כל כך שותפה לדעה שהנוסחה צריכה להיות היתר של צילום, אלא אם כן. אני לא חושבת שדווקא את הצדדים, אם כן להתיר, צריכה להיות מכרעת. יכולה בהחלט להיות אחד השיקולים, אבל לא לתלות את הכל בהימצאה או ההדרה. כי לטעמי לפחות, הסיבה מדוע אני חושבת שהכלל שצריך להיות הוא אם בכלל, הוא כלל שאוסר, אלא אם כן הותר, זה מטעמים שהם לאו דווקא קשורים בהסכמתם או במעונם של בעלי הדין. אלה כללים קצת יותר תיאורטיים, קצת יותר כלליים. למשל, הטכנולוגיה שלא הייתה עד אתמול או שלשום. הטכנולוגיה בעניין הזה, ואני קצת אתייחס לנקודה הטקסית שדוקטור אלמוג ופרופסור ביין התייחסו אליהם קודם, זה יכול לשמש דווקא כטעון נגד. למה? כי מה המשמעות של הטכנולוגיה במקרה הזה? זה ריפרודוקציה ועוד ריפרודוקציה ועוד ריפרודוקציה של אותו הליך. עכשיו, יש לי טענות. למה רק לראות בעיניים שליליות? פומביות, זכות הציבור לדעת, חופש המידע, ערכים שאנחנו כל הזמן משבחים אותם, אבל כשהם מגיעים אלינו, למשפט וזה, פתאום אנחנו מוצאים את כל הסיבות בעולם, למה לא? זכות הציבור לדעת, אני לא יודעת עד כמה היא מסתרת על הזכות שלהם להיכנס לבעל דין, או להליך מסוים, ולדעת על כל פרטי הפרטים שנמצאים. קיימת במאה אחוז, כל אחד יכול להיות. לא יודעת, הרי כמו ששמענו קודם, הדיונים מדווחים, קודם כל יש. בוודאי, זה כל העניין, שאנחנו לא נמצאים. מדווחים על ידי סלקציה ועל ידי זווית סובייקטיבית של כתב, שלפעמים או הפרשן שאולי לא מבין בדיוק מה קרה שם. גם המצלימה היא סובייקטיבית בדיוק. ממתי אנחנו רוצים את המתווכים? יש לנו את האפשרות לראות את הדבר בעצמו. המצלימה היא עוד איך מתווכת? מתווך, בדיוק. כאן אני רוצה לומר שאם המצלימה היא מצלימה קבועה, והיא בדיוק משדרת מה שהשופט רואה, בלי הטיות או בלי זוויות צילום ובלי תקריבים. אנחנו נכנס לדיון על מצלמה שנייה. אז אני חושב שהיא אובייקטיבית עד כמה, זאת אומרת, מה ההבדל בינה לבין האדם שרואה את זה, אם תהיה מצלמה נגיד מכיוון הקהל? מה ההבדל בין הראייה של האדם שנמצא בעולם בעיניים, או שהוא רואה את זה? אני אגיד לך, היא תגרום לנאשם ולעד להזיע פי שתיים מה שהוא היה מזיע בלי המצלמה. למשל, ואדם שנמצא בעולם רואה עוד מעט דברים אחרים שהמצלמה שמכוונת לנקודה אחת בוחרת להתעלם מהם ולא לתת להם. או מקרה הפוך, שהמצלמה דווקא תופסת הרבה דברים שהעין לא תופסת אותם. נכון. וזה נראה לי גם מעמד ומיקוד. בדיוק. וזה לא דווקא. כן, מישהו יחפה באף למשל. ולאו דווקא הדברים האלה הם אלה שאנחנו רוצים שבאמת יהיו בפוקוס. זה דבר אחד. דבר שני, אני מוכרח להגיד, שוב, במידה ודעתי, הנימוקים האלה הם נימוקים שאם שמים את הערכים שאנחנו מדברים עליהם, אני חושב שהם די נסוגים על הזווית הצילום וכל זה. לא, אני לא מדברת על זה. יגב ערך שכבודו במקומו. אני מקבל שיש נימוקים טובים נגד הצילום, אבל נימוקי הזווית וזה, עם כל הכבוד. לא. אני לא מוצא אותם כשיקולים שיכולים להכריע. הם לא שיקולים, הם יותר שיקולים מעשיים שצריך לקחת אותם בחשבון, כי יש להם משמעות עקרונית. וזה דבר אחד. אבל אנחנו רוצים לקדם. דווקא אם יוסיף משהו בהקשר הזה של הדברים הכביכול טכניים ולא חשובים, אני רוצה לתת דוגמה מתחום הסרטים הדוקומנטריים וסרטים שהם בעצם צילומים של חקירות. הרי ידוע שכדי להבטיח שהחקירה תתנהל בצורה שלא הופעל בלחץ בלתי ראוי ובלתי חוקי על הנחקרים, מצלמים, נכון? ואז אנחנו רואים באמת מה קרה. יש מחקר שהתפרסם בארצות הברית לאחרונה, שמפרט איך הצילומים האלה בעצם פוגעים בזכויות הנחקרים. משום שהצילומים, שגם עושים אותם מזווית מסוימת, זווית קבועה, שנותנת אימפקט מסוים שהוא אימפקט משבש,
שהוא אימפקט שמסתיר בעצם דברים שמתרחשים בפועל באותה חקירה, והיו יכולים לעורר ספק גדול בנוגע להודעות שנקבו בחקירות האלה. כן, אבל דווקא פה את רואה שהוקמה ברמונו, הוקמה הוועדה והמליצה על צילום וידאו של חקירות, דווקא מתוך חשיפת כל הפגמים שהיו, כשלא היו מצלמות ותמיד האמינו לחוקרים. יכול להיות שעדיין... לא נהיה תמימים, ונגיד שאם אנחנו מצלמים, אז יש לנו פה עידה ניטרלית שנותנת לנו שיקוף שלם של מה שנקרא. אבל על כל פנים זה שיפור, רואים בזה שיפור לעומת המצב הקיים. הכנסת לשיטתי, זה אמנם לא נוגע לנושא שלנו, אני הייתי מכניס או את הסגור, או לפחות אדם נוטרלי נוסף שיש שם. אבל בכל מקרה, התיעוד עוזר. ואני חושב שבגדול התיעוד, לפחות התיעוד, שבצילום יש בו ערך, לפעמים אחרי שנים עושים משפט חוזר, מאוד חשוב גם להתרשם איך הצורה, מה הייתה שפת הגוף של העד, וכל הדברים האלה. אז מבחינת למצלמה יש יותר ערך מתאר מאשר מזהם. אפילו פרשת קף 300 לא הייתה מסתיימת אם לא הייתה שם מצלמה שצילמה. אחרת איזה עיוות דין גדול היה נעשה בעקבות הפרשה שלא ניכנס אליה, אבל המצלמה שהייתה שם הצילה פשוט את המצב. אבל את רוצה לסיים? כן, שתי נקודות בעניין הזה. נקודה אחת זה שלטעמי לפחות יש הבדל בין השאלה האם לתעד דיונים ולשמור את התיעוד לצורכי תיעוד, מה שנהוג למשל בבית משפט העליון בארצות הברית. ואז זו שאלה אחת, או השאלה השנייה, האם אנחנו בעצם, אם אנחנו מדברים על זכות הציבור לדעת, אז בעצם אנחנו מדברים על, ועל שידור של ההליכים, זו שאלה שהיא חורגת מצורכי התיעוד. כי לצורכי התיעוד גם אפשר להגיד שהגישה של הציבור לתיעוד היא תלוית הקשר, תלוית אופן העניין שמוצג, וגם תלוית החלטת שופט. על זה, בדיוק. על זה אני, יש לי פחות הסתייגויות מהדבר הזה. דווקא, בהרבה מקרים אני חושבת שזה דווקא עוזר. לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על שידור, אז אנחנו נכנסים לספירה. חקירות שמצולמות, בסוף מודלפות תמיד מגיעות לעיתונות באיזושהי דרך. בדרך לא דרך. לא, הדרך היא פשוטה, בדרך כלל דרך עורכי הדין שמקבלים את החומר, והייתי אומר גם לפעמים דרך המשטרה. אז עכשיו, כן. לכן אני אומר, צילומים לצורך תיעוד, תאמיני לי, אם יש משהו דרמטי, בסוף יגיע. אני לא בטוחה. יש תקלה, נניח. כן, בדיוק. שזה יישאר בעצם חריג. החריג הלא מוסדר. דבר נוסף הוא שבעצם אנחנו מדברים על כן לאפשר או לא לאפשר, וזה מתייחס לשאלה שבה פתחת את החלק הזה. יש לנו את הזכויות של הציבור מצד אחד, ומנגדם אנחנו אומרים, יש לנו את הזכות של האנשים הספציפיים שמעורבים בהליך. ואני בכל הכבוד חושבת שכשאנחנו מדברים על זכות שהיא זכות מאוד חשובה ועקרונית וחוקתית, אלא היא ברמה היותר מופשטת שקשורה לכלל הציבור. כשהיא מתעמתת עם פגיעה מאוד ספציפית וכמעט ודאית, שאנחנו יודעים, כן. בזכות הפרט היחיד, אני חושבת שבכל הכבוד באיזון הזה, ואני גם חושבת שהעמדה של בית משפט גם תומכת בי, לכן, היא לכן, העדפה. לכן אני אומר, הפשרה שוועדת בייניש החליטה עליה או הסכימה עליה, זה באמת דיונים בגצים שה... כל המרכיב הזה של פגיעה בזכויות פרט או בזכויות נאשמים לא קיימת. מצד שני, מוצף העניין העקרוני, העניין החוקתי, העניין הדמוקרטי, אם תרצי גם העניין החינוכי, שהציבור נחשף לדיון בסוגיות כמו גיוס בחורי ישיבות, כמו... הוא נחשף עוד קודם, זה לא שהוא לא נחשף, שזה לא צולם. אבל כשהוא רואה את הטקס, אני הבטחתי גם לדבר על... אבל אני חושב, ההתמקדות בבג"ץ בלבד, זה בעצם בריחה מהנושא במובן מסוים. זה לא הנושא ש... זה כולנו מסכימים, כולנו, כן. אז אני חושב שהוועדה שאמרה בג"ץ, בעצם הוועדה אמרה לא. לא, וכדי בכל זאת, כאילו, לתת איזה... להראות איזושהי מידה של גמישות, אמרו בג"ץ, אבל זה לא ניסוי שבג"ץ מיוחדים. אני אתן לכם דוגמה למשהו שאתה הזכרת, שמשפטים שיש ביקוש רב לראות אותם, והעולם מגביל אותם רק ל-100 או 60 מקומות ישיבה. אני זוכר שהיה הכרעת הדין בעניין אריה דרעי, הייתה סקרנות ציבורית אדירה, ושוב, המקום בעולם הכיל רק 100 מקומות, ואז השופטים...
דחו את הבקשה לצילום טלוויזיוני, נתנו אישור לשידור רדיו של פסק הדין. דבר שעורר פולמוס גדול מאוד. רגע, אני אסיים את הסיפור. אני אסיים את הסיפור ואז את תאירי. עכשיו, שוב, רצה הגורל, או יותר נכון רצו השופטים, ונוסח התמצית ששודרה הייתה נוסח מאוד מאוד, הייתי אומר, אגרסיבית, עם שפה שיפוטית חד משמעית, חותכת קטר, שהציגה את אריה דרעי כשחור משחור. השידור הזה עורר עדים, שאגב, אחד התוצאות שלהם זה 16 או 17 מנדטים לשס באותה מערכת בחירות, מפני שההתלכדות סביב העוול כביכול שנעשה לנאשם, הוציאה את הפסק הדין הזה מגדר של הכרעת דין רגילה לאישו ציבורי גדול. ונשאלת השאלה, האם, שוב, אני לא רוצה להגיד, בגלל שאני לא רוצה שיהיה לשס 17 מנדטים, לא הייתי נותן לשדר את זה, אבל האימפקט של פסק הדין הזה היה מאוד חזק, אבל שוב, השאלה אם זה היה בגלל שידור הרדיו, בגלל הניסוחים המאוד חדים של השופטים. טוב, אז זה כנראה היה שני הדברים. הרי הייתה כתיבה מחקרית גם על פסק הדין הזה, היו מאמרים שהתפרסמו בכתב העת של הפקולטה שלנו, בדין ודברים, דווקא זה התפרסם. היה מאמר... נכון, היה על הפסק דין של יגאל עמיר במשפט וספרות. נכון, נכון, נכון. היה מאמר מאוד חריף שטען שנעשה עוול גדול לדרעי באמצעות הקראת פסק הדין, משום שזה הבליט אותו, זה שם אותו במקום שווה. אני חושבת שאת אייכמן יקריאו את פסק הדין. זה בדיוק מה שאני אומר. ברגע שזה יהפך שגרה, אז מה זה? אם הכל יהיה שגרה ולא תהיה... אבל שלומית, מה ההבדל? הרי כל אחד יכל היה לקרוא באינטרנט את פסק הדין. זאת אומרת, זה כאילו מישהו הלך מהאינטרנט ויקרא את פסק הדין. לא, והעניין של התמצית הזאת, זה היה שורש הרע לדעתי. אם היו מקרים את פסק הדין, זה היה חלק... לא, התמצית, זה לא... לדעתי, למה שאני זוכר... כמו שאתה אמרת, זה הבליט את... אבל זה היה מבוא חלק מפסק הדין. זה לא היה תקציר שנכתב מחוץ לפסק הדין. זה היה חלק מאחרת הדין. התקציר הזה. זה היה התחלה של... אבל זה בכל זאת... כשקוראים פסק הדין כולו, התמונה קצת פחות... טוב, זה היה יומיים, אי אפשר היה... כן, נכון. אם אפשר להוסיף לנושא הקודם שלנו עוד משהו, אתה דיברת על זכויות הציבור השונות שאנחנו צריכים לתת להם ביטוי, ובגלל זה להכניס מצלמות לבית המשפט. אני רוצה אולי להדגיש שוב שההתנגדות שלי נובעת דווקא מרצון להגן על זכויות הציבור או על אינטרס הציבור, משום שהאינטרס של כולנו הוא להגן על הכוח של מערכת המשפט, לתת פסקי דין, לתת הכרעות, שיהיה להם תוקף, שגם הצד שמפסיד, תהיה לו תחושה... והכרעת הדין בעניין דרעי, לדעתך, הוציא את זה מהמסגרת הזאת? כן, זה דוגמה טובה למשהו שפוגם או יכול לפגום בלגיטימציה, בתחושה של סמכות שיש לנו כלפי מערכת המשפט. ואני חושבת שנחזור לנושא הכללי שלנו, שחשיפת הדיונים לאפשרות של צילום מתמיד תגרום בעצם לאותה תוצאה. טוב, אנחנו לא רוצים אותה למען הציבור, כי המשפט צריך לתפקד בצורה מסוימת, למלא את הפונקציות שאנחנו מועידים לו, ולכן בסופו של דבר אינטרס הציבור הוא לא אינטרס של לאפשר צילום, אלא להגביל אותו לנסיבות מאוד חריגות. בשי רוצית בעניין הזה, כן. זה קצת משלים את הנקודה שדוקטור אלמוג אמר, זה כן, סך הכל כשאנחנו מדברים על משפט בתור מוסד, שנבנה על סמך ניסיון מסוים. אז כדי להגביר את האפשרות של עשיית צדק בתוך המשפט, אנחנו בחרנו לנו כל מיני כלים, שזה הכללים המשפטיים שאני יכולה לבוא ולהגיד, אם זה סדרי הדין, כללי הראיות וכל הדברים האחרים. בעצם זה היה ניסיון, וניסיון שלפעמים יותר מוצלח, לפעמים פחות מוצלח, להביא את ה... את המצב בתוך מוסד של המשפט לכמה שיותר קרוב למציאות שאנחנו רוצים להפעיל את הכללים המשפטיים עליה. עכשיו, העבודה הזאת לדעתי אנחנו נסכן אותה אם אנחנו מחדירים את התרבות הפופולרית, נכון, ומשדרים את ההליך המשפטי בתוך הטקסיות שלו, בתוך הכללים הנוקשים
פחות או יותר שלו, זה היום פחות נוקשים, אבל בכל זאת אנחנו בכל זאת מדברים על איזשהם גבולות. אז אנחנו, על ידי החדרת התרבות הפופולרית, שהיא צילום, וזה שכל אחד יכול לראות ולא כולם יכולים בעצם להתרשם או להבין בדיוק על מה מדובר, אנחנו מטילים בסיכון את הכללים האלה עצמם, שהם נועדו להגביר את הנראות של הצדק בתוך עולם בית המשפט. וזה גם החשש שלי, אני שותפה כאן לדוקטור אלמוג בחשש הזה, כי למשל, אני סתם על שם דוגמה, תנאי גבילות מסוימים של פרי העץ המורעל, אצלנו זה פחות, אבל נניח בארצות הברית, שפוסלים איזושהי ראיה שמראה שמישהו רצח. והוא יצא זכאי בסוף. אני לא יודעת מה הנראות הזאת נותנת לדבר. אני אומר, ההנחה היא שאם המצלמה יש לה אפקט מרסן או גורם למצולמים יותר לפרוק רסן, היא שאלה מאוד מעניינת, כי כשהכניסו לכנסת את המצלמות, אני חושב שבאמת מפלס הוולגריות והאלימות המילולית די עלה, כי ברגע שהם ידעו שהם מצולמים, הם היו צריכים להראות נוכחות, ובאמת המצלמה באמת אוהבת את הביטוי הקיצוני, אחד, היא נמשך אליו, יכול להיות שגם מעודדת אותו. כן, רצית? אני רציתי לומר שככה במצב הקיים אנחנו תלויים במידה רבה בהבנה של איזה כתבים משפטיים של מה שקורה בדיון. ואני רוצה לומר, כשופט אני נתקלתי לא פעם שהכתב לא בדק, לא הביא את הסיפור בשלמותו, לא הבין את הרקע, והדיווח יצא ממש מסולף. אני חושב שאם יש שידור רציף, אני לא מדבר, אני עוד לא נכנסתי לתנאים שאני רוצה על העניין של הצילום. וזה גם במלא. אני אומר, הדרישה שלי זה שידור רציף. אולי יש בארצות הברית, יש תחנת שידור שמשדרת את הדיונים באופן רציף. נכון, לבדר את הקהל, לא כל כך להסתכל אותו על הנשאפשר. אני לא חושב שזה מבדר, כי מתי, כשאנחנו רואים סרט טלוויזיה על משפט, לוקחים לנו את ההיילייט שהעד מתעלף על דוכן העדים וכל מיני דברים מהסוג הזה. משפט פלילי רגיל הוא משעמם ביותר, זה אני יכול להגיד לכם. הוא מתמשך, הוא איתי, ואין לדעתי כל סכנה, היא בשידור עצוב. הוא כולו מתמקד בפרוצדורות של קבילות. וכן, הוא יבש, כן. הוא יבש כמו צנון, ברוב המקרים. יש פה ושם, זה, יש איזה נקודות דרמטיות. הציבור, לדעתי, אלה שמעוניינים, יראו את זה באופן רצוף. לרוב הקהל זה לא כל כך יעניין, אבל אני לא חושב שיש, אז יש פחות סכנה מאשר שאני תלוי באיזה כתב משפטי שמסכם לי משהו שהוא לא תמיד הבין אותו. אז דווקא בנקודה הזאת, עד ארבע, אם יורשה לי, דווקא בנקודה הזאת. עכשיו בקצרה, כי כל אחד ממש כמה שניות לסיום, אנחנו, עכשיו, משפט סיכום. משפט סיכום, אני חושבת שדווקא משהו כעת, על ידי פרופסור ביין, הוא דווקא נימוק למה לא להתיר את זה. כי בסופו של דבר לא כולם יראו, בסופו של דבר כן נצטרך את הפרשן המשפטי שיבוא וייתן לנו שורה תחתונה, ובסך הכל, רמת העניין, הרי הזכות הציבור על הדעת זה עניין תוצאתי, הם רוצים לראות את הדברים ולשקף אותם ולראות אותם נכוחה. אם בסופו של דבר הם לא ישתמשו בזכות הזאת, ואני רק עושה רפרודוקציה של משהו ללא תועלת, אז אני לא חושבת שאני השגתי הרבה, וזה נראה לי מיותר. אם אחד פעם יתעלף בית המשפט, אז הפרומוים בטלוויזיה יראו רק אותו כל הזמן. כן, שלבית, ממש במשפט. אני חושבת שהחילוקי הדעות שלנו כאן, הסוגיות הרבות שבהן לא הצלחנו להגיע אפילו לתחילת הסכמה, מעידות עד כמה הנושא הזה עדיין רחוק מרגע של הכרעה חד משמעית והחלטה של הנה אנחנו מכניסים מצלמות לבתי המשפט. משפט אחרון. אני חושב שהפתרון הוא דווקא בפרטים הקטנים שלא נכנסנו בהם. איך עושים את זה? בסך הכל, הרי גם במצב הקיים אפשר לקיים פה ושם, ולדעתי בזה יש סכנה, ומה שקרה במשפט דרעי זה בגלל ש ייחדו את המשפט הזה מאלפי המשפטים הפלילים, דווקא את המשפט הזה שידרו, זה היה הדבר הגרוע. כל יום שר בישראל. נכון, נכון, אבל עצם העובדה שזה הפך להיות למין משפט רבה, אני חושב שמה שחשוב הוא הדרך
שצריך לבצע את העניין. אני גם, אני בעד, אני נקודת המוצא שלי היא שכן יש להתיר, אבל אני לא אומר שזה נותן היתר כולל. אני אומר צריכים להיות סייגים, והסייגים הם, נקודת המוצא הם אותם סייגים שקיימים לסגירת הדלתיים, אלא שצריך להוסיף עליהם כך שיהיו מצבים שבהם עקרון הפומביות במובן הצער, כלומר בתוך העולם ישמר, אבל עדיין לא נתיר את הפרסום בצורה של שידור. תודה למשתתפים. בנקודה הזאת של אי הסכמה והעלאת השאלות יותר מה שמתן התשובות, אנחנו נסיים פה. נעיר רק שבאמת יש משפטים כמו המשפט של דרי ודמייניוק ויגאל עמיר והבגצים הגדולים, שבאמת שם המרכיב של זכות הציבור לדעת יכול שיגבר על הדברים האחרים, אבל גם כאשר נכנסים לשידורים האלה צריך לדעת איך לעשות את זה עם מינימום פגיעה ומקסימום איזון בין כל הערכים המתנגשים. תודה רבה, רדין בשייר, שפט ביין, דוקטור אלמוג, ותודה לכם.